אני אמיר, אני מנהל את קבוצת התשתיות בפיינל, אני עובד שם כבר למעלה מ-10 שנים. היום אנחנו רצינו לספר לכם על איזשהו פרויקט מגניב שהתעסקנו איתו, שנראה לי שיכול לעניין פה את יושבי הכנס המעולה הזה. אבל לפני זה, לפני שנתחיל להסביר את זה, שווה שנסביר קצת את הרקע ולמה הוא בכלל רלוונטי למה שאנחנו מתעסקים פה. אז טיפה עלינו, על החברה ועל העולם שאנחנו נמצאים בו. אז חברת פיינל מתעסקת בתעשייה שנקראת אלגו טריידינג או היי פריקוונסי טריידינג. בעצם אנחנו אוספים מידע פיננסי מבורסות ברחבי העולם ומפתחים אלגוריתמים שמאפשרים לנו לסחור ולהרוויח בתקווה. עכשיו זו תעשייה שחלקכם בטח שמעתם עליה, יש סביבה הרבה מסתורים, זה מסיבה טובה, פשוט כי בדרך כלל אם יש פה משהו, למישהו יש משהו שאשכרה עובד לו, הוא ישתדל לא לחלוק אותו עם אנשים אחרים, בניגוד להרבה מקומות אחרים. לא שלא עושים דברים מעניינים, פשוט אם יש לך משהו טוב כדאי שתשמור אותו קרוב לחזה. אבל בכל זאת היום אני אנסה קצת לחשוף מהסיקרט סוס שלנו, ממה שבעצם עובד לנו, מה התבלינים של הסיקרט סוס שעובדים לנו בפיינל. אז המרכיב הראשון הוא כמובן דאטה, הרבה דאטה. כשחושבים על מסחר, בדרך כלל חושבים על הנאסדק, בורסת המניות האמריקאית. סתם כדי שיהיה לנו קצת מספרים, אז בנאסדק יש בערך 100 מיליארד עדכוני מחיר ביום, משהו כזה. נשמע הרבה. אפשר להגיד שבשוק האופציות האמריקאי יש בערך פי 10 יותר עדכונים מזה, ואופציות ומניות יש בבורסות אחרות גם בעולם, זאת אומרת לא רק בארצות הברית, וגם כמובן שיש עוד הרבה סוגים של מוצרים פיננסיים, כן? מטבעות, איגרות חוב, קריפטו קרנסי זה עכשיו מאוד חם, ועוד ועוד. כן, יש הרבה מאוד דאטה, אפילו אולי קצת יותר מדי דאטה, ולפעמים אנחנו צריכים להבין מה באמת רלוונטי עבורנו, וגם לא מספיק להסתכל על כמה ימים אחורה, כמובן, אנחנו צריכים שנים של דאטה, כדי שאפשר יהיה לבנות איזה אלגוריתם רלוונטי. בקיצור, מה שאני יכול להגיד פה זה שאצלנו בפיינל אנחנו שומרים בערך פטאבייטים של דאטה שנמצאים כל הזמן בשימוש בסביבת המחקר. מרכיב שני זה אלגוריתם, ברוטב שלנו. פה אני לא אוכל להרחיב כמובן יותר מדי. הדבר העיקרי שאפשר להגיד על אלגוריתמים בעולם הזה זה שהם בעצם מחפשים מה שנקרא כשלי שוק. מה זה כשל שוק? כשל שוק זה בעצם ההבנה שאיזשהו מוצר פיננסי כרגע לא מתומחר במחיר שהוא אמור להיות עוד מעט. כלומר שעוד מעט הוא יתקן את המחיר שלו. הדוגמה הטריוויאלית שחושבים עליה זה ארביטראז'ים, נגיד אם אני יודע שהמחיר של הזהב בשיקגו עלה, אז כנראה שהמחיר של הזהב בסין גם עוד מעט יעלה, עוד מעט מתישהו, כן? כמובן שהיום הבורסה כבר אין בה כשלי שוק כל כך טריוויאליים, ואלגוריתמים צריכים להתאמץ הרבה יותר כדי לחפש איזשהו סיגנל משמעותי. הקאץ' פה הוא שאם אתה חושב יותר מדי, על לחפש את הסיגנל הזה, אם אלגוריתם שלך מתוחכם מדי, אז יכול להיות שכשל השוק הזה כבר ייעלם, כי הוא לפעמים נעלם תוך כמה שברירי שנייה, מיקרו שניות. אז אתה יכול להיות חכם, אבל לאו דווקא זה הדבר הכי נכון. יש איזשהו מתח מתמיד בין להיות הכי חכם לבין להיות הכי מהיר, וכל חברה בתעשייה הזאת בעצם מנסה למצוא את הסוויט ספוט שמתאים למודל שלה. מרכיב האחרון שלו אנחנו לשמוע התכנסנו בעצם הוא תשתיות. זה בורג' חליפה בדובאי, בטח אולי חלקכם כבר היה בו, אני לא יודע, עכשיו כבר אפשר לנסוע. בדקתי, הגובה שלו הוא 828 מטר, זה די גבוה. ואני רוצה לדבר רגע על מהירות האור גם. אז אם אנחנו נפרוס כבל אופטי מהקומה התחתונה של בורג' חליפה לגג, על מטר של כבל אופטי, מידע יכול לעבור בערך בשישה ננו שניות. כלומר 6 כפול 828 יוצא בערך 5,000 ננו שניות, שזה 5 מיקרו, כלומר ייקח לי 5 מיקרו שנייה להעביר הודעה מהתחתית של הבורג' חליפה על הגג שלו. עכשיו, אם אנחנו נמצאים בעולם שמתעסק ברזולוציות כאלה של כשלי שוק, ברור שאני לא יכול שהשרתים שלי יישבו רחוק מדי מהבורסה. כלומר, אם אני יישב בענן או באותו מדינה או אפילו באותה עיר, זה כנראה לא מספיק, אני ממש צריך לשבת באותו הבניין. למזלנו, אפשר להגיד למזלנו, הבורסות הגדולות מספקות שירותי הוסטינג לשרתים, בעלות סמלית של כמה אלפי דולרים למטר רבוע לחודש. אפשר להגיד שזה הנדלן הכי יקר בעולם, נראה לי זה עובדה די ידועה. וחוץ מזה יש גם שירותי חיבוריות שפורסים לך כבל מהשרת שלך לשרת של הבורסה, וגם לכל כבל כמובן משלמים. אני זוכר שהייתי בבורסה בגרמניה והראו לי שגם אם אתה יושב קצת יותר קרוב לבורסה מהשרת של ידך, אז הכבל שלך בגולגל על הרצפה כדי שתקבל בדיוק את אותו אורך כבל שלא בטעות. הגרמנים מאוד מאוד חשוב להם להיות מסודרים, אתם יודעים את זה. אז בקיצור, בעולם הזה כמו שכבר הבנתם, זמן זה כסף, כמו בכל מקום,
אבל פה אנחנו בעצם באים להגיד שככל שאתה יותר מהיר, כנראה שאתה תצליח יותר, תגיע יותר מהר לזהות את כשל השוק שלך, או לחילופין אם תהיה איטי מדי, יכול להיות שתפספס אותו ותעשה משהו שהוא אפילו הפסדי או גרוע. אז כן, זמן זה כסף, זה אחלה משוואה, אנחנו לפעמים קצת מתווכחים על המקדמים של המשוואה הזאת, כלומר, האם כמה באמת שווה לנו לשלם כדי לשבת כל כך קרוב לבורסה או להרים את התשתיות הכי מטורפות, לא תמיד התשובה היא כזאת מובנת מאליה במונחים של ROI. אז latency הוא חתיכת אתגר בעולם שלנו, גם באלגוריתם, גם בתשתיות. האתגר השני בעולם שלנו, כמו בהרבה מקומות, זה scale. אז אנחנו לא סוחרים בבורסה אחת, אמרתי, אנחנו סוחרים בהרבה מאוד בורסות ברחבי העולם. אפשר להגיד שאנחנו יושבים בחמש יבשות ביותר מ10 דאטה סנטרים. תמצאו את זה באתר שלנו. זה לא מעט, זה כמה אלפי שרתים, כמה אלפי חיבורים, עשרות אלפי אפליקציות. אם אנחנו רוצים שכולם יעמדו ביעדי ה-latency האלה שאנחנו מכוונים אליהם, זה בעיה לא טריוויאלית לשים לב אם יש איזה מישהו, איפשהו, באיזושהי נקודה בעולם שטיפה מזייף. בטח שאנחנו מדברים על הרזולוציות האלה של המיקרו שנייה. בקיצור, ההרצאה שלנו היום בעצם הולכת להתעסק בתפר בין היכולת שלנו לרוץ מהר, אבל בעיקר על היכולת שלנו לנטר את זה ולוודא שאנחנו עומדים באמת במה שהתכוונו, וביכולת שלנו לתת איזושהי observability ל-latency של המערכות שלנו ברזולוציה של מיקרו שנייה. והאתגר המעניין פה בעולם הזה, זה שזה לא בעיה כל כך סטנדרטית. זאת אומרת, היינו צריכים קצת להמציא את עצמנו כדי שזה יעבוד. אז כן, אז ההרצאה נקראת latency observability architecture, אוקיי? אז אנחנו הולכים לדבר ארכיטקטורה, אנחנו הולכים לתת קצת דוגמאות קוד, כי אני יודע שאתם פה רעבים לקוד, יהיה לכם פה עוד הרבה קוד בהמשך היום, אבל עיקר הנושא פה הוא קצת משיק ל-C++, אנחנו נדבר על כל מיני קונספטים ורעיונות, ואנחנו נשמח להרחיב גם קצת יותר בדיטלס, אבל זה לא הרצאה שתיכנס פה עכשיו לפיסות ושברירי קוד, לא תמצאו את זה פה. מקווה שאני לא אכזב פה אף אחד. טוב, אז פיינל. אז כמו שאמרתי, אפשר לחשוב עליה בתור קופסה שחורה, שמצד אחד מקבלת דאטה מהבורסה, בסדר? חושבת ועושה משהו ומוציאה פקודה בצד השני. בפנים, זאת מערכת די מורכבת. זאת אומרת, יש בה הרבה מאוד תהליכים, הרבה מאוד שרתים, בעצם מערכת מבוזרת מאוד, ובעצם כל תהליך פה הוא טריגרד באיזשהו איבנט ברשת שמגיע מהתהליך שקודם מולו בשרשרת העיבוד של הדאטה. כלומר, נכנס דאטה, מאבדים אותו, חושבים עליו, שולחים איזה משהו, עובר לאיזשהו תהליך אחר, וכן הלאה, יש איזושהי שרשרת של תהליכים שבעצם מושפעת בעיקר מאיבנטים שקרו ברשת. וכמו שאמרתי, המטרה שלנו היא בעצם להיות מסוגל לייצר איזשהו טרייס של ה-critical low latency flow. כלומר, מהרגע שנכנס דאטה עד הרגע שיוצאת פקודה, להבין כמה זמן זה לקח. משמעת בעיה מאוד פשוטה, אבל לא כל כך. כי המערכת מבוזרת, אמרנו, כי אנחנו מחפשים רזולוציה של מיקרו שניות, ואנחנו רוצים לא רק להסתכל מקצה לקצה, אלא גם אם אני רואה שמקצה, אני לא כל כך מרוצה מהמספר של מקצה לקצה, אז אני גם רוצה לעשות קצת ברקדאון ולחפש מי ישם. זה הכרטיס, זה המחשב, זה האפליקציה, זה הרשת, משהו. אז אנחנו רוצים להיות מסוגלים לעשות זום אין ולהבין איפה באמת הבעיה. אז מה אנחנו מודדים בעולם הזה? אז אנחנו מודדים קודם כל אפליקציות, בסדר. אז הציור הסכמטי הזה, רגע, עובד לי על זה, מעניין. ציור, מעולה. אז הציור הסכמטי הזה של האפליקציות הוא בעצם מראה שזה איזושהי קופסה, איזשהו שרת, יש לה כרטיס רשת. לצורך העניין נגיד שזה אותו כרטיס, זה לא משנה. אז אנחנו עושים מדידות חיצוניות, כלומר מהרגע שנכנס דאטה לכרטיס הרשת עד הרגע שהוא יצא, אנחנו מודדים את הלוגיקה, את זמן הלוגיקה של האפליקציה. אולי יש לנו מודול פנימי כלשהו שמעניין אותנו, להסתכל עליו באופן ספציפי. ואולי גם אני רוצה למדוד את הנטוורק סטאק, זאת אומרת כמה זמן לקח לדאטה מהרשת להגיע אליי, או כמה זמן לקח לי אשכרה להוציא את הדאטה בווייר. וגם אני מודד רשת. כמו שכבר הבנתם, אנחנו חיים בסביבה שלנו, אנחנו לא חיים בענן, אנחנו חיים בחוות שרתים שלנו, אנחנו גם מנהלים את הרשת של עצמנו. אז הייתי רוצה לוודא כמה זמן לוקח לי להעביר דאטה בתוך הרשת של עצמי. וגם האם אני מחובר, האם הקבל על הרצפה שהבטיחו לי אכן מגולגל באורך המתאים. כלומר, האם אני מקבל את הזמן מהבורסה כמו שהתכוונתי. אז גם רשת. אוקיי, אז כשהתחלנו את להתעסק עם הבעיה הזאת, זה היה די מזמן, פיינל עוד הייתה איזשהו סטארט-אפ די קטן, אמרנו, אוקיי, חייבים למדוד את עצמנו, אנחנו רוצים להיות מהירים, אבל אנחנו לא יודעים כמה אנחנו מהירים. אנחנו חושבים שאנחנו כותבים קוד C++ מדהים וסופר יעיל, אבל צריך למדוד. המנהל הפיתוח אז אמר, טוב, קדימה, תביאו איזה משהו שכבר ימדוד את זה, כמו איזה סטארט-אפ, כלומר, חלקכם בטח מכירים את זה, ואז אמרנו, טוב, אז כל אפליקציה תמדוד את עצמה. נורא קל, אבל
ברור שכשאני מסתכל על שני שרתים פיזיים שונים, פרוטוקול הסינכרון שנפוץ בעולם ברוב המקומות הוא פרוטוקול MTP, זה הפרוטוקול הסטנדרטי. מה שהוא יודע להבטיח זה סינכרון בערך בסדר גודל של מאות מיקרו בין שני שרתים שונים. כמובן שזה לא מספיק לאילוצים של הבעיה הזאת. השעון של הבורסה כמובן לא מסונכרן עם השעון שלנו, אז כשאנחנו רוצים למדוד כמה זמן לקח לדאטה מהבורסה להגיע אלינו, זה לפעמים יוצא מינוס 10,000, ברור שאי אפשר למדוד את זה. ותובנה חשובה, אולי נשמע טריוויאלית, אבל לא לגמרי, זה שכשאני לוקח זמן בתוכנה, כשהתוכנה שלי מודדת זמן, לוקח לי זמן למדוד את הזמן, קודם כל, וגם הזמן שלי בתוכנה מושפע מהסיבוב הקודם של מה שעשיתי. כלומר, אם נכנסה איזושהי פקטה, לקחתי חתימת זמן, נגיד אחלה, התחלתי לטפל בה, נגיד שעשיתי עבודה ממש לא מוצלחת ולוקח לי הרבה זמן לטפל בפקטה שלי, ובינתיים הגיעה עוד פקטה. אז עד שלא סיימתי לטפל בפקטה הקודמת, לפקטה החדשה אין חתימת זמן הרי, נכון? כי התוכנה שלי היא זאת שחותמת את הזמן. אז אני אקבל תוצאות הרבה יותר טובות מהמציאות, וזה נראה נורא יפה בגרפים, אבל זה לא באמת מה שקורה. אז הניסיון יפה, נחמד, הוא לא באמת עבד, אבל כן למדנו ממנו כמה דברים. אז קודם כל למדנו שחשוב מאוד לדעת איך לקרוא זמן, כן? זה נשמע גם טריוויאלי, אבל שוב, לוקח זמן לקרוא את הזמן, ולפעמים אתה יכול לקבל תוצאות בלתי צפויות אם אתה מסתכל על השעון הלא נכון. C++ יש, היום זה כבר בסטנדרט, אז שהתעסקנו עם זה זודע בבוסט, STD כרונו, נחמד, כאילו זה עובד, אבל אתה צריך להבין מה אתה עושה. אי אפשר סתם ככה לקרוא לזה ולצפות שזה יעבוד לבעיות מהסגנון הזה. מלמטה, מתחת ל-STD כרונו, יש LIPC Clock Get Time, שבעצם תומך בכמה סוגי שעונים. קודם כל, רק חלק מהם תומכים בכלל ברזולוציה של נאנו שניות. חלק מהשעונים עובדים רק ברזולוציה של מילי שניות, ואז אין טעם להשתמש בהם. הם נורא מהירים לקרוא אותם, אבל הם פשוט לא רלוונטיים לבעיה. אז רק חלק מהשעונים עובדים ברזולוציה של נאנו שניות. אפשר גם להיות ממש מתחכמים ולקרוא את הרגיסטר של המעבד, אני ארחיב על זה טיפה. זה בטח חלקכם מכירים, אז יש שלושה סוגי שעונים, בדרך כלל את החבר'ה מכירים יותר את השניים הראשונים, יש סוגי שעונים שבעצם ממופים ל-STD כרונו, כן? אז Clock Real Time ממופה ל-System Clock Now של STD כרונו, והוא בעצם מחזיר זמן, שעון, זמן, מה השעה? זמן קיר קוראים לזה. הוא עובד מאוד מהר, יש לו אימפלמנטציה ב-VDSO, 20 נאנו שניות בערך במדידות שאנחנו עשינו, ללקרוא אותו. הבעיה איתו, זה שהוא נורא נחמד שהוא נותן את השעון של הקיר, אבל הוא סאבג'קט לתיקוני זמן. כלומר, אם יש לי מקור שעון חיצוני שמנסה לתקן את השעון של המחשב שלי, זה קורה כל הזמן, אז השעון הזה יכול לקפוץ שנייה קדימה, לקפוץ קצת אחורה, קצת להתקע פתאום, ואם אתה רוצה למדוד הפרש בין שתי נקודות זמן, זה לא כל כך טוב. מה שבדרך כלל עושים בעולם הזה זה לעבוד עם קלוק מונוטוניק. זה שעון שבעצם מחזיר זמן מאיזושהי נקודה שרירותית בעבר, זמן בנאנו שניות כמובן. גם מהיר ב-VDSO, רץ ב-20 נאנו, ממופה ל-Steady Clock Now של כרונו, והוא מונוטוני, זאת אומרת, הוא מבטיח שהזמן רק יתקדם קדימה, שזה אחלה, אבל הוא כן לפעמים מתוקן קדימה, או טיפה קופה, זאת אומרת, הוא מובטח שהוא יתקדם רק קדימה, אבל לפעמים יכול סתם לגהק קצת. אז גם, לא כל כך משהו. שוב, השאלה היא כמה מקור השעון שלנו מתקן את השעון שלנו, מה תדירות תיקון השעון שלנו ועד כמה הוא דריפטד. אז אם זה קורה מעט, אז אולי זה סביר. הסוג האחרון זה קלוק מונוטוני קרו, זה משהו שקצת פחות מכירים, גם כי הוא לא ממופה ב-C++ לשום דבר כרגע. אז הוא מחזיר גם כן זמן מאז נקודה שרירותית בעבר, הוא לא מתוקן, לא קדימה ולא אחורה, הוא נשען על האוסילטור הפנימי של המחשב, אבל הוא יותר איטי. זאת אומרת, אז כשבדקנו אותו, זה היה די מזמן, הוא היה יותר איטי כי המימוש שלו לא היה לו מימוש ב-VDSO. למרות שלא היה לזה תיעוד בשום מקום, ראינו שכשפתאום יכול לקחת לנו לפעמים חצי מיקרו לקרוא את השעון, והסתכלנו, ראינו, כן, יש לה פולבק לקרנל, יש שם סיסטם קול, לא כל כך מוצלח. היינו באזור הזה כי ניסינו להיות יציבים, ולא שהקפיצו אותנו אחורה וקדימה, אבל בסוף גילינו שלוקח לנו המון זמן לקרוא את הזמן, אז עוד פעם המדידות שלנו היו לא משהו. זה הוביל אותנו למשהו אחר לגמרי. משהו אחר לגמרי אמר, אוקיי, אני לא סומך לכל הדברים האלה, אני הולך להיות יותר חכם מכולם, ואני אקרא את השעון של המעבד ממש. אז זה הכי מהיר, זה רץ בערך 7 נאנו במדידות שלנו. הוא מחזיר זמן בעצם בפעימות שעון של המעבד. אובייסלי זה מונוטוני, זאת אומרת, זה מספר שעולה. אבל,
קודם כל, קצת אסמבלי. אולי יש פה אנשים שאוהבים, אני לא יודע, אני פחות מתחבר. גם אם אני רוצה זמן אמיתי, אני חייב להמיר את הקלוקים האלה באמצעות התדר של המעבד. וכדי שזה יעבוד, אני חייב שהתדר של המעבד יהיה תדר קבוע. אוקיי? ושלא יהיה לי כל מיני power saving modes וכל מיני דברים כאלה. זה גם פרקטיס די מקובל, עושים את זה בביוס, אפשר לעשות את זה. והקאץ' הכי גדול זה שזה נותן תוצאות רלוונטיות רק כשאנחנו רצים על ממש על אותו מעבד פיזי. כלומר, או שהשתמשתי בטרד אפיניטי, או שזה איזושהי פונקציה non-blocking מאוד מאוד קטנה שמובטח שתרוץ בתוך אותו מעבד, כי אחרת הרגיסטרים האלה שונים בין מעבדים שונים ואין שום קשר במספרים שאנחנו נקרא. אז זה אחלה של דבר אם אנחנו רוצים להיות פנאטים. אוקיי. אז אמרנו, הניסיון הראשון הזה לא כל כך עבד, למדנו קצת איך לקרוא שעונים או איך לא לקרוא שעונים, ואז אמרנו, אוקיי, אם זה לא כל כך עובד, אז בואו נהיה קצת יותר מתוחכמים מזה, ואם הפתרון מבוזר לא עובד, בואו נעבור לפתרון סנטרלי. אז מה זה פתרון סנטרלי? בואו פשוט נשכפל את כל התעבורה, מכל המקומות שמעניינים אותנו, בפורט מירורינג, לאיזושהי אפליקציות מדידות מרכזית שתשב בצד. אז אחלה, כאילו, זאת אומרת, קודם כל זה עובד, בסדר? זה פותר את הבעיות שנתקלנו בהם קודם, כי בעיית הסינכרון נפתרת על ידי זה שאני לוקח זמן רק במקום אחד, ולא במקומות שונים. וגם באיזשהו שלב סוויצ'ים מודרניים יותר התחילו לתמוך ב-hardware timestamping, כלומר שהסוויץ' הוא זה שישים את חתימת הזמן על הפקטה, ואני לא צריך שהתוכנה שלי תתעכב או תזייף, כי קודם היא טיפלה במשהו אחר לפני שהיא לקחה חתימת זמן. אז הבעיות האלה בעצם נפתרו, אבל הכנסנו הר של בעיות אחרות. קודם כל זה מאוד מאוד מוגבל בסקייל. כן, אין לנו אינסוף פורטים. אמרנו אלפי שרתים, עשרות אלפי אפליקציות, אנחנו לא יכולים לשכפל אינסוף פורטים לאיזושהי אפליקציית מדידות. ההגדרה שזה היא סופר ידנית, זאת אומרת צריך איזשהו איש IT שמקונפג את הפורטים האלה, שיגיד כן, השרת הזה תעביר לי לשם. אז הם לא כל כך אהבו את זה אצלנו, אנשי IT בלשון המעטה, את הפרויקט הזה. וזה עדיין לא עונה על כל המטרה, כי אני לא באמת יכול למדוד באמצעות אותו מכניזם משהו פנימי בתוך האפליקציה שלי, כי אני מסתכל רק מבחוץ, רק מהרשת. וגם אם יש לי כמה אפליקציות שרצות על אותו השרת, אז גם, זאת אומרת, העברה ביניהן אין לי דרך למדוד. והחיסרון אולי הכי גדול מכל הדבר הזה, מעבר לזה שה-IT לא סבלו את זה, היה זה שאפליקציית המדידות הייתה צריכה להיות מאוד מורכבת בעצמה. כלומר, כשאני משכפל את התעבורה הזאת, אז האפליקציות האלה מעבירות כל מיני פרוטוקולים בדרך, וצריך לייצר איזושהי תאימות שאפליקציות המדידות תהיה מסונכרנת עם כל הפרוטוקולים הפנימיים שעוברים בדרך, ותדע לקרוא אותם, והיה פה לא מעט אתגרים, אבל כן בשורה התחתונה זה עבד, זאת אומרת, מהדבר הזה הצלחנו להוציא תובנות נחמדות אל איפה יש איזושהי אפליקציה של ה-latency שלה לא משהו, או איזה חיבור רשת שקצת מזייף או דברים כאלה, זאת אומרת, זה כן נתן לנו קצת observability שלא היה לנו בכלל קודם. אז בסדר, הבנו, אבל בערך באותו הזמן, בשנים האחרונות, הטכנולוגיה הזאת שהזכרנו של NTP, שהיא טכנולוגיית סינכרון השעונים, היא די מיושנת, כן? היום כבר לא ממש עובדים איתה. הטכנולוגיה הנפוצה בעולם כשרוצים באמת דיוק ברזולוציות שאנחנו מדברים עליה, נקראת PTP. PTP זה פרוטוקול שבעצם על הנייר מבטיח סינכרון ברמה של סאב-מיקרו, בין שני שרתים שונים, בתנאי. בתנאי שיש לנו מקור שעון מבוסס GPS טוב, בתנאי שיש לי חומרה מתאימה, בתנאי שפרסתי את הרשת שלי כמו שצריך. די יקר, כאילו זו אופרציה לא פשוטה. היה לנו באותו תקופה בפיינל בפיתוח צוות סטארט-אפ, שאפשר לחשוב עליו כאקוויוולנט של איזה צוות CTO, היה שם איזה בחור שקראו לו ג'יבלי, הוא אמר, אין מצב, חייבים לדחוף את הדבר הזה, בוא נרים ניסוי. ויאללה, נראה שזה באמת עומד בציפיות. אז פרסנו, עשינו ניסוי. הניסוי אומר, לפרוס אנטנה, כן, כזה, טכנאי שמטפס על הגג ופורס את הקאבל בדאטה סנטר, לוודא שהרשת היא אכן מאוזנת, כלומר שאין איזושהי פקטה שמגיעה בזמן הרבה יותר גדול לשרת אחד לעומת שרת אחר, שאין לנו עיכובים על הפקטות סינכרון האלה, שהסוויצ'ים הם מודעים ל-PTP ושכרטיסי הרשת הם מודעים ל-PTP, זאת אומרת, הם צריכים להיות בחומרה יחסית מודרנית, ובהנחה שעשינו את כל הדבר הזה, אכן, כן, ההבטחה מתקיימת, ואפשר לראות ששני שרתים שונים בתוך אותו אזור, אם הם מוגדרים כמו שצריך, נותנים דיוק ברזולוציה של סאב-מיקרו. אחלה, נשמע מגניב. אז
מה זה בעצם אומר? זה אומר שכרטיס הרשת של השרת מקבל פקטות PTP מבחוץ, והוא מסנכרן את השעון שנמצא על כרטיס הרשת. בכרטיס הרשת יש שעון, בנפרד משעון המכונה. הכרטיס עצמו תומך היום כבר ב-hardware timestamping, כלומר הוא יודע לחתום מתי הוא הגיע אליו ב-nanoseconds, מסונכרן לשעון של עצמו. ואני יכול לשים איזשהו דימון שרץ על המכונה, שבעצם לוקח את השעון מכרטיס הרשת ודורך על השעון של המכונה, וככה כל השעונים בעצם הם אותו שעון, פחות או יותר. בטח ברזולוציות שאנחנו מסתכלים עליהם. מה שאומר שהשעון שלי לא הולך להיות מתוקן יותר מדי, זאת אומרת כל הזמן אנחנו מתקנים בשברירי nanoseconds, וזה בסדר בשבילנו להשתמש פתאום חזרה בפונקציית הסטנדרטיות האלה, ולצאת מהאסמבלי ובכל הדברים הפחות נחמדים. ובאמת כל השרתים הפיזיים כבר מסונכנים ברמה של סאב מיקרו, אחד עם השני. וגם הבורסות אימצו את הטכנולוגיה הזאת, בטח אלה הרציניות, כלומר השעון של הבורסה גם כבר יכול להיות מסונכן עם השעון שלנו. ובעצם זה אפשר לנו לחזור לפתרון הראשון, כי עכשיו כל אפליקציה יכולה למדוד את עצמה, וכל הבעיות שהיו קודם, שאין לנו זמן לקחת את הזמן, החומרה לקחת אותו, הם לא מסונכנים אחד עם השני, הם מסונכנים אחד עם השני. נשמע כמו קסם יקר, אבל קסם. אבל כדי לעבוד עם הדבר הזה, מה שאני בעיקר רוצה להתעכב איתכם עליו היום, הוא קצת על איך בעצם אנחנו יכולנו לרתום את הטכנולוגיה הזאת, שנשמעת יפה בברושורים ונפנופי ידיים כמו שעשיתי עכשיו, איך משתמשים בה, בתכלס, איך אני עובד עם הדבר הזה, ואני רוצה להתעמק בעצם שתי בעיות בסיסיות שהתעסקנו איתן בבואנו להשמיש את הטכנולוגיה הזאת אצלנו. אז קודם כל הבעיה הראשונה היא בעצם להשתמש בכרטיסי הרשת האלה, כרטיסי הרשת המודרניים, בטח חלקכם מכירים אותם, שנקראים קרנל בייפס. אז אחד המובילים בתעשייה הזאת במשך שנים היו כרטיסים של סולר פלר, היום כבר חלק מזיילינקס, אתם יודעים כולם קונים את כולם, אז היום זה זיילינקס. והם בעצם מפתחים כבר הרבה מאוד שנים כרטיסי רשת ו-user space drivers, שבעצם מתעלמים מהקרנל, ומתעלמים כמה דברים מאוד נחמדים. קודם כל זה משימוש כדי פשוט להאיץ את תעבורת רשת, בסדר? תכף אני אסביר על זה טיפה יותר. זה משהו שאנחנו משתמשים בו כבר המון שנים, הוא די סטנדרט היום בתעשייה, אני נמצא בשימוש בהרבה מאוד תעשיות אחרות, לא רק בתעשייה של ה-high frequency trading. כל מי שלא רוצה לקבל סיסטם קול על כל פקטה שהוא שלח או קיבל, כנראה משתמש בדברים האלה היום. אבל גם החומרות האלה, הדורות המתקדמים יותר שלהם, כבר תמכו ב-hardware timestamping, שבעצם הכרטיס עצמו נותן חתימת זמן לכל פקטה שנשלחת או מתקבלת. איך זה נראה? אז כן, זאת אומרת, זה הפלואו הסטנדרטי, בעצם יש לנו איזושהי אפליקציה, יש לה סוקטים, כשיש איזושהי קריאת רשת, יש סיסטם קול, ובעצם פה אנחנו משלמים איזשהו זמן כלשהו של הקרנל, שהוא בדרך כלל גדול ממה שרציתי לשלם. בארכיטקטורה הזאת בעצם יש לנו איזושהי ספרייה, open onload, זה open source אגב, כן? open onload, שבעצם מממשת, תופסת את כל ה-network related system calls ומממשת את הפרוטוקול. יש תמיכה מלאה בכל ה-API ועוד קצת תוספות. ואחת מהתוספות הנחמדות האלה היא כמובן ה-hardware timestamping שהזכרתי. אז בואו נרחיב על זה טיפה. אז עכשיו כשכרטיס הרשת שלי יכול לנדוד, אז כל אפליקציה יכולה לקבל לפחות 4 מדידות בסיסיות. איזה 4 מדידות בסיסיות? יש לי hardware RX, מתי בפועל הפקטה נכנסה לשרת, מתי כרטיס הרשת ראה אותה בווייר, כזה. software RX, שזה מה שהיה לנו תמיד. מתי האפליקציה שלי עשתה, עשיתי רסיב, לקחתי זמן, כזה. יכול להיות שיש לי כל מיני מדידות פנימיות, כן? TI, TI פלוס 1, איזשהו מודול פנימי, אמרתי שמעניין אותי. אפשר. ו-software TX, עשיתי send, לפני או אחרי לקחתי זמן, תכף נדבר על זה. וכשכרטיס הרשת אשכרה שלח את הפקטה בסוף, מתישהו, אז יש גם hardware TX. אז 4 מדידות בסיסיות, נחמד. אבל גם פה צריך להבין קצת מה עושים. אז כמו שאמרתי, כשיש לנו RX timestamps, אז החומרה חותמת כל פקטה בנפרד. כלומר, יודעת מתי מגיע פקטה, היא חותמת אותה בזמן. אבל כשאני אעשה בסופטוור רסיב, אני יכול לפעמים לקבל כמה פקטות, אוקיי?
אז באותה נקודת זמן שהקראתי, בהנחה שיש לי באפרים כמה פקטות, אז אני כנראה אקרא את כולם בבת אחת ולא אקרא לרסיב כמה פעמים, אז צריך לדעת איזה חתימת זמן כדאי לי להשתמש, הראשון, האחרון, הממוצע, תלוי את מי שואלים קצת איך רוצים למדוד. וכמובן, לא לשכוח שעדיין, כשאני לוקח software RX, זה עדיין מושפע מזמן הסיבוב הקודם. ההארדוור RX הוא דטרמיניסטי לחלוטין, אבל אם האפליקציה שלי מזייפת, הסופטוור RX שלי עדיין מזייף. בסדר? זה לא השתנה, אין פה קסמים. הבעיה יותר מסובכת, שעליה אני ארחיב קצת יותר, היא בעיית ה-TX timestamps. אז obviously, TX timestamp הוא מעניין אחרי שהלוגיקה של האפליקציה שלי הסתיימה, כלומר הטיפול בפקטה הסתיים. אז שלחתי את הפקטה שהתכוונתי לשלוח. אם אני עובד ב-shared memory, זאת אומרת אם האפליקציה שלי רוצה לדבר עם אפליקציה אחרת שאיתי בתוך אותו שרת, זה לא באמת בעיה, זאת אומרת אני פשוט לוקח זמן של המכונה כי הוא מסונכרן והכל טוב. אם אני עושה send במשהו שהוא non-blocking, שזה מה שהגיוני לעשות בעולמות האלה, אני לא אחכה שמשהו אשכרה יקרה כי אני רוצה לעשות דברים אחרים בינתיים, אז סבבה שעשיתי send, אבל זה לא אומר שום דבר על מתי הפקטה באמת נשלחה. אז לקחתי זמן בסופטוור, בסדר, אבל אם אני עובד ב-TCP או ב-UDP ושלחתי פקטה החוצה, אני חייב בעצם להבין קצת איך הדרייבר שם עובד מלמטה, ואיך אני בעצם מחלץ את חתימת הזמן מפקטה שכבר בפועל נשלחה וכבר מזמן לא נמצאת אצלי. אז איך עושים את זה? קודם כל אמרנו, האתגרים פה זה שהקריאות הם non-blocking, כלומר קראתי ואני לא יודע מתי זה קרה בפועל. TCP הוא עושה re-transmissionים, כן? אתם יודעים את זה אני מניח. שלחתי, יכול להיות שלא הצלחתי לשלוח, ובינתיים יש הרבה מאוד שליחות מלמטה שאני באפליקציה בכלל לא יודע מהם. אז כדאי לדעת את זה, כי אם אני רוצה למדוד זמן, אז כדאי לדעת את מה באמת שלחתי, מה באמת הגיע. וגם הנקודה המשמעותית פה שאני ארחיב עליה היא ש-TCP הוא בעצם סטרים. כלומר, כמה מסג'ים או פקטות יכולים בסופו של דבר להישלח ביחד, או להיות סגמנטד לכמה פקטות, שהיא תשלח פקטה וחצי, גם אם אני מבין מה אני עושה ואני משתמש ב-TCP no delay ואני יודע והכל טוב, עדיין יכול לקרות מצב ש... אני לא באמת אשלח בדיוק את מה שהתכוונתי לשלוח, אלא אשלח בפועל משהו שהוא קצת אחר. אז מה עושים? אז הדרייבר בעצם חושף איזשהו queue של פקטות שנשלחו בפועל, כאילו איזשהו send buffer queue, send packet queue, שאני צריך באופן פריודי לעשות לו polling, מעל ה-user space, מרחב הזיכרון של הדרייבר. ה-queue הזה בעצם מורכב מטאפלים כאלה של גודל וזמן. הוא לא באמת עורך להעתיק את כל הפקטה, שזה בסדר, אבל זה לא כל כך טריוויאלי, כי אנחנו צריכים ברמת האפליקציה שלי לנהל בוקקיפינג על מה התכוונתי לשלוח. אוקיי? אין דרך אחרת, אם אני רוצה אחר כך לחלץ מתוך הדבר הזה משהו, אני צריך לדעת להצמיד אותו למה שבאמת שלחתי או חשבתי שאני שולח. רק אולי חלק מההודעות שלי מעניינות למדידה, זאת אומרת, תחשבו שאני, לא יודע מה, סתם דוגמה, היפותטית לגמרי, נגיד שאני אפליקציה ששולחת פקודות לבורסה, אז יכול להיות שמעניין אותי למדוד רק את הפקודות ששלחתי ולא את הפקודות שרציתי לבטל, לא יודע, סתם דוגמה, בסדר? אז רק בתוך הלוגיקה של האפליקציה שלי אני צריך לדעת מה מעניין אותי למדוד, ואני צריך לשמור את מה שאני רוצה לשמור בנתיב הקריטי שלי של הטיפול בדאטה, זאת אומרת, אני לא רוצה לבזבז על זה יותר מדי זמן. וגם אני לא רוצה לבזבז יותר מדי זמן לחפש את הדברים האלה, כי גם כל הדבר הזה חי בתוך אותו קונטקסט, ואני צריך לא לבזבז יותר זמן גם כדי לחפש חזרה מה שחזר לי מה-Q של הדרייבר. וכמו שכבר אמרתי, אנחנו רק יודעים את הגודל של ההודעות שהאפליקציה שלך, והן כמובן יכולות להיות שונות ממה שבפועל נשלח על ידי כרטיס הרשת. אוקיי, אז באופן מאוד מאוד סכמטי, איך זה נראה? אז אני אפליקציה אחת, שלחתי את הודעה 23, נקודה 23 לבורסה, הגודל שלה הוא 60 בתים. מדהים. אני אשמור אצלי באיזשהו באפר קצת אינפורמציה על אורדר 23, אולי אני לא אשמור את כל האורדר ממש, אלא רק איזשהו קונטקסט, איזשהו מדידות זמנים או מה שמעניין אותי. אחרי זה רציתי לבטל את פקודה מספר 15, אבל זה לא מעניין אותי למדוד את זה, והגודל של הפקטה ששלחתי, שחשבתי ששלחתי הוא 22, אחרי זה שלחתי עוד אחד כזה, עוד 22, שימו לב שבעצם כששלחתי את ההודעה השנייה, אין לי מה לשמור אותה בנפרד כי הקונטקסט שלה לא מעניין, אז אני פשוט אשמור באפר אחד של כל הפקטות שלא מעניינות אותי. אחרי זה שלחתי את ההודעה 24, היא כן מעניינת לשמירה, מדהים. כרטיס הרשת שלי לעומת זאת, החליט,
לשלוח את זה ככה, כלומר לשלוח את כל החלק הראשון, את ההודעה הראשונה פלוס שתי הודעות שלא מעניינות בבת אחת, ולתת להם חתימת זמן אחת, ואת ההודעה האחרונה לשלוח בנפרד והיא תקבל חתימת זמן אחרת. קצת אימפלמנטציה, לא יותר מדי, בכל זאת הבטחתי ארכיטקטורה ולא קוד. אז האפליקציה בעצם שומרת איזשהו וקטור של הודעות שנשלחו. אני מקווה שרואים שם יותר מדי מאחור את הכל הקוד, אבל בגדול יש לנו איזשהו סטרקט שמייצג את האובייקט, את הקונטקסט שאני רוצה לשמור, זאת אומרת מה מעניין אותי מהפקטה הזאת, האם היא מעניינת, ואיזשהו אופסט שזה סוג של גודל. כלומר אני הולך באמצעות הוקטור לנהל אותו כסוג של באפר של גדלים. תכף נראה את זה. אז יש לי איזשהו וקטור ששומר את האובייקטים ששמרתי. ואני הולך לטייל על הדבר הזה באמצעות, גם באמצעות אינדקס וגם באמצעות בתים. כלומר, יש פה טיפול כפול גם לגשת לאינדקסים בווקטור וגם להתייחס לגודל של מה שבפועל שמרתי. אז כמו שאמרתי, האובייקט טייפ הזה הוא... איך 10 דקות? הרצאה של שעה. טוב, סבבה, אני אזרז. טוב, אז ככה, אז האובייקט טייפ הוא בעצם... אתם תקבלו קצת פחות קוד, סורי, מי שרוצה להסתכל על זה אחר כך. סבבה, יש latency על הרצאה, טוב בסדר. אז ככה, אז ה-object type הוא בעצם איזשהו קונטקסט של ההודעה. במקרה שלנו זה יהיה מדידות זמנים. וכמו שהראינו כבר, הודעות לא מעניינות רצופות, אני אשמור אותן פעם אחת, כי לא מעניין אותי לשמור כל אחת מהן בנפרד, אני מעדיף לחסוך מקום בווקטור הזה. ובעצם עבור כל entry שאני אקרא מה-queue שחוזר מהדרייבר, אני הולך להשתמש באופסט כדי לטייל על הווקטור הזה ולחפש את הפקטות המעניינות, את המסג'ים המעניינים. ואת הווקטור אני הולך לנקות בצורה שהיא לייזי, כי יש לי פה איזו הנחת עבודה שהקצב של ההודעות שאני שולח הוא נמוך מהקצב שאני מקבל חזרה ומצליח לנקות ולקרוא ולטפל בהודעות האלה. זה יחזיק מים, זה עובד בסדר. אז אני ארוץ על הקוד. לא נעשה את זה ממש. אז בגדול אין פה המון התחכמות. כלומר, הפונקציה הזאת בעצם מקבלת את הבתים שקראתי מהקיוב ואמורה להחזיר איזה אובייקטים בפועל נמצאו שם, כן? בתוך הרמת בתים הזאת. אני יכול להניח שהדבר הזה הוא ממויין לפי זמן, כן? הקיוב מחזיר את הפקטות לפי הסדר כפי שהם נשלחו, אז אני יכול לתאר את זה בצורה שהיא די פשוטה בסופו של דבר. כלומר, אם אני קורא אובייקט מהבאפר הזה, והוא לא האובייקט האחרון, כלומר אני לא צריך לנקות, מה שיש בסוף זה ניקוי, מתעלם מזה, הוא לא האובייקט האחרון, אני בעצם מסתכל על האובייקט הבא בתור, אני מבין מה האופסט שלו, זאת אומרת כמה בתים עוד יש לי כדי להגיע לאובייקט הבא, ובעצם ביחס לבתים שיש לי, אני מבין אם יש לי, אם אני מחזיק ביד לפחות הודעה אחת שלמה שאני יכול להסתכל עליה, ואם היא מעניינת כמובן אני דוחף אותה חזרה לווקטור ומתקדם, כלומר כל התחכום פה הוא בפועל שאני גם עובד כווקטור כי זה נוח, וגם חושב עליו כאיזשהו באפר של בתים. בסדר? זה מימוש די יעיל, עובד מגניב, אין פה יותר מדי מה להרחיב על זה מעבר לזה. אוקיי, אז הבנו, אני עכשיו יודע למדוד זמן. אוקיי, איזה זמן אני יודע למדוד? אני יודע למדוד זמן של RX, דיברנו על זה קצת, אני יודע למדוד זמן של TX, דיברנו על זה קצת יותר. גם TCP, UDP לא אמרנו, פחות מעניין כי הדרייבר מחזיר ממש את הפקטת UDP בשלמותן, אז לא צריך את כל ההתחכמות הזה. גם אין ריאורדרינג, אין שום דבר, מאוד פשוט. אז אנחנו יודעים למדוד זמן. מה שנשאר לנו הוא בעצם לייצר את אובזרבביליטי, סבבה, מדדנו זמנים, נורא נחמד. עכשיו מישהו צריך להסתכל עליהם ולהבין מה הם אומרים. בעולם הזה יש, בטח אולי חלקכם מכירים, יש היום לא מעט בעד סביב הדבר הזה שנקרא Open Telemetry, פעם קוראו לזה Open Tracing, שם לא קנו אחד את השני, זה הכל Open Source, אבל יש כל מיני, הרבה מאוד התעסקות בעולמות האלה. הבעיה עם כל הדברים האלה זה שהם נורא יפים אבל הם עובדים בענן. ואם רוצים להרים משהו כזה on premise שהוא רלוונטי וטוב, אין בדיוק משהו כזה כמו שרצינו. ואני רק רוצה להזכיר פה שני מושגים שהם סטנדרטים בעולמות האלה שנדבר באותה שפה. מושג אחד נקרא span. span זה בעצם איזושהי timed operation שמייצגת איזושהי חתיכת workflow של הקוד. אוקיי? איזשהו משהו שמעניין אותנו למדוד אותו. אוקיי, זה span. כשאני מחבר כמה ספנים ביחד אני מקבל בעצם טרייס שהוא בעצם איזשהו root span וכמה child spans שמייצגים את כל התהליך של איזושהי מערכת מבוזרת. אז כשאנחנו באים לדבר על latency observability, אז מה אנחנו מודדים?
אז אני למשל, כמו שאמרתי, אני יכול למדוד את ה-hardware TX פחות ה-hardware RX, זה הטוטל של הקופסה, נכון? אני יכול למדוד את ה-software TX פחות ה-software RX, זה הקובייה הכחולה, זה הלוגיקה של האפליקציה. אני יכול למדוד מדידות פנימיות, כי זה אותו שעון, וגם אני יכול למדוד, נבין את זה רגע פה, אני יכול למשל לעשות את up 2 hardware RX פחות up 1 hardware TX, וזה פשוט הרשת, כן? כאילו בין שתי אפליקציות האלה. ועוד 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 ועוד, כן? ברגע שיש לי את כל המספרים האלה, אני יכול להוציא יופי של דברים. אז כל דבר כזה הוא בעצם איזשהו סוג של span, איזשהו משהו שאני יודע לתת לו שם ולמדוד אותו. Total Application Processing Time, או משהו כזה. הטרייס הוא בעצם היכולת שלי לייצר תהליך שלם מהדבר הזה. אז פה גם, במה זה שונה ממה שקורה בענן או במקומות אחרים, הרשת היא רשת שלנו. ואני לא רוצה להיות בזבזני מדי, אני לא רוצה להפריע יותר מדי, אני לא רוצה להציק לאפליקציות שלי בכל מיני בקשות רסט, תביא לי מדידות, לא מתאים. אז בעצם היינו צריכים לממש משהו כזה עבור עצמנו. אז בעצם כל אפליקציה שמודדת את עצמה, אמרנו בוויתרון הזה, כל אפליקציה מודדת את עצמה, היא מייצרת איזשהו אפליקיישן הדר, איזשהו אוסף של מדידות עבור האפליקציה של, עבור עצמי. שבו בעצם אנחנו הולכים להתחשב בכמה דברים. קודם כל, כדאי לשמור הפרשים בזמן ולא זמנים אמיתיים, סתם כדי לחסוך ברוחב פס, או לא סתם, לפעמים זה לא מעט דאטה. אני אנסה להשתמש בפרסיז'ן רלוונטי ביחס לערך שאותו אני מצפה למדוד. אוקיי? כלומר, אם אני מצפה שהערך שאני מודד לא יהיה יותר גדול ממילי שנייה, אין לי מה להיות מסוגל לייצג גם 100 מילי. כי זה לא מעניין, כי אם זה גדול ממילי זה כנראה כבר לא רלוונטי. ואנחנו הולכים להשתמש בפיגיבקינג, שזה קונספט נחמד, אני אסביר אותו טיפה. אז קצת על איך אני חוסך בנדוויס. אז אם אני רוצה להגביל את הייצוג של הזמן שלי, של הפרוססינג טיים שלי לשני בתים, כי אני רוצה להיות חסכוני, אני יכול לעשות התחכמות נחמדה, של להגיד, אוקיי, היה לי טיימסטמפ של 64 ביט, בנאנו סקנדס. אני אזרוק את 4 ביטים התחתונים, כי הם נותנים לי דיוק של עד 15 נאנו, זה נחמד, אבל זה עדיין, אנחנו עדיין לא שם, בסדר? ואני בעצם מסתכל על ה-16 ביט שיש לי מביט 5 ואילך, אוקיי? ובאמצעות, אם אני מייצג את זה ככה, אני בעצם יכול לייצג בערך מיליון נאנו, שהם 1 מילי, אוקיי? ואז אני באמצעות 16 ביט מייצג את 1 מילי ברזולוציה שמעניינת אותי. על אותו עיקרון, אם אני רוצה לייצג 8 מילי למשהו קצת יותר גדול, אני פשוט אעשה שיפט יותר גדול, כן? כזה. כן, אז זה נראה ככה, כן? אז יש לנו איזושהי limited time, שהוא 16 ביט, ואיזשהו nanostamp שהוא 64 ביט, ויש לי את השיפט שאני בוחר להשתמש בו. ה-exchange delta זה כי אולי הזמן שלנו מול הבורסה הוא גדול יותר. ואז אני מייצר איזשהו header שאומר מי אני, מה הגודל של עצמי, ו... אני לוקח אולי base timestamp ב-64 ביט, ומשם אני שומר הפרשים. בסדר? אז אני מייצר משהו שטיפה יותר קומפקט. אם אני מסתכל על דוגמה אחרת של האפליקציה, אז פה אני יכול רק, סתם ההדר של אפליקציה שרצה למדוד את עצמה אחרת, אז פה יש לנו רק את ה-processing time, total processing time, ואיזשהו internal module שעניין אותנו. והקוד פה הוא מאוד פשוט, כן? כאילו יש לנו זמן ב-64 ביט, אני מחשב את ההפרש, עושה לו שיפט, אם הוא גדול מהמספר, מהמקסימום, אני פשוט שומר את המקסימום, אחרת אני לוקח את הערך שרציתי. אוקיי, הדבר האחרון שאני אסביר עליו הוא בעצם זה שאנחנו לא רוצים להתחיל להציף את הרשת שלנו בהודעות מאוד גדולות שעבור כל מדידה, מכל מקום לכל מקום, ואני גם לא רוצה להציק לאפליקציות שלי יותר מדי, אני רוצה שהאפליקציה תחליט מתי היא שולחת את המדידות שלה, ולכן אנחנו משתמשים בפיגיבקינג. כלומר, אפליקציה אחת, שחישבה עבור עצמה את המדידות של עצמה, את ההדר הזה, יש לה את הפיילוד שהיא מייצרת, ואת הטוטל הדר לנט של מה שיש לה במדידות זמנים. הפקט הזאת מגיעה לאפליקציה 2, היא עושה את מה שהיא צריכה לעשות, מטפלת בפיילוד 1 ומייצרת את פיילוד 2, ומייצרת את המדידות של עצמה ובעצם משרשרת אותם להדר הקודם, אוקיי? להדר של האפליקציה הראשונה. עכשיו כל, עבדנו באופן כזה שכל אחד שמייצר מדידות גם אחלה לייצר איזושהי פונקציה משותפת שכולם יודעים לקרוא של תחלץ לי את המדידות ביחס לגרסת ההדר הנוכחית או כאלה. ובעצם הפקט כשהיא מגיעה לאפליקציה האחרונה בשרשרת, בדוגמה הזאת נגיד שיש רק 3 אפליקציות בשרשרת, אז אפליקציה בעצם מקבלת את הטוטל הדר להן, את השני ההדרים ואת הפיילוד שהגיע אליה. למה אני רוצה את הטוטל? כי אולי האפליקציה כרגע לא רוצה לשפוך את המטריקות והיא רוצה סתם להתקדם הלאה ולא לטפל בכל הדבר הזה, אז אפשר לדלג על זה וזהו.
שורה תחתונה זה שזה עובד, אוקיי? לקח לנו לא מעט זמן ולא מעט אתגרים שנגענו בהם קצת, להגיע למשהו שעושה את מה שחיפשנו הרבה מאוד זמן. מה זה עובד? זה סתם דוגמה שהוצאתי ממש לפני כמה ימים, ציר האקספו הוא ימים, כן? זה אוגוסט, כן? אז אפשר להסתכל על איזשהו פרוססינג טיים של אחת מהאפליקציות, לפי, בפילוח, לפי הדגם של ה-CPU שמשתמש בו כרגע, אז אפשר לראות שיש מעבדים יותר מהירים או פחות מהירים. זה נשמע די טריוויאלי, אבל זה לא תמיד עושה את מה שהתכוונו שזה יעשה. וגם כשמשהו שאפשר, יותר קשור ללוגיקה של האפליקציה שלנו, אם אני מפלח לפי דאטה סנטרים, אז אולי יש אתרים שיש בהם יותר דאטה או פחות דאטה, וגם פה אפשר לראות בצורה יותר די מובהקת שיש מקומות שאנחנו רואים שאנחנו יותר מהירים ממקומות אחרים. עובד, מעולה. אני חושב שהדבר הזה הוא די מגניב, כי הוא בעצם אפשר לנו לראשונה בפיינל לייצר את האובזרבביליטי הזה שחיפשנו במשך הרבה מאוד שנים. את האובזרבביליטי הזה בעצם חיפשנו במשך הרבה מאוד שנים, והוא מאפשר למהנדסים אצלנו לא מעט חופש. חופש לטעות, חופש לשים אפליקציה בפרודקשן ולראות את ההשפעה שלה לחיוב או לשלילה. חופש לנסות לבדוק במעבדה, לראות שאנחנו באמת עומדים ביעדים שכיוונו. זה גם מייצר לא מעט דברים באזורים שהם קצת משיקים לפיתוח, אם אני מדבר על תהליכי רכש, האם שווה לי עכשיו לקנות את המעבד החדש או הסופר דופר המגניב, או שאולי הוא משפר 3 ננו וזה בכלל לא מעניין וחבל לכסף. אז הדבר הזה בעצם הפך להיות ממש כלי עבודה, גם בידי המהנדסים, גם בידי מקבלי החלטות טיפה יותר, לא יודע, שמקבלים בהם החלטות. אבל השורה התחתונה זה שאנחנו מרגישים היום שהבאנו פתרון ממש טוב. ואני חושב שמה שמגניב בבעיה הזאת ובבעיות אחרות שאנחנו מתעסקים בהן בפיינל, זה שבאמת יש לנו את החופש בתור מהנדסים לבוא ולהגיד, טוב, הדבר הזה שיש לנו, הדור אחד של המוצר הזה, הוא לא טוב. בוא נזרוק אותו ונעשה אחד חדש. ואז אחרי כמה זמן הוא גם לא כל כך טוב, אז אנחנו זורקים אותו ועושים את דור 3. החופש הזה הוא לא מובן מאליו, כי בפיינל אין לנו כל מיני אילוצים מעצבנים, כמו לקוחות או מנהלי מוצר, או כל מיני דברים כאלה שיכולים למנוע ממך לעשות תהליכים כאלה. ובאמת זה מאפשר לאנשים להתמקד במה שחשוב, ולהביא תוצרים שהם טובים, גם מקצועית, גם איכותיים, וגם באמת משרתים את הביזנס ואליו שלשמו אנחנו מכוונים, שנמדוד את עצמנו ולדעת לתת כלי עבודה טובים גם למהנדסים וגם למקבלי ההחלטות. אז בעצם ראינו פה 3 דורות של הדבר הזה, זה מה שקרה במציאות, זאת אומרת באמת היה דור 1 שנזרק, דור 2 שנזרק, דור 3 שנזרק, די נחמד. זהו, אז זה פחות או יותר מה שאני אספר לכם היום. אם הבעיה הזאת מעניינת אתכם, אם אתם רוצים לשמוע עוד על כל מיני התחכמויות ברשת ואיך אנחנו מנהלים אותם, או על אתגרים אחרים בכלל שמתעסקים בהם בפיינל, אתם מוזמנים לבוא לדבר איתי בחוץ, איתי או עם כל אחד מהאנשים שיש בדוכן, אם אתם ממש מתעקשים ללכת לקחת משכורות מהדוכן, אתם גם יכולים, אבל אנחנו נשמח לבוא ולדבר איתכם ולענות לכל שאלה שיש לכם. אז תודה רבה. ה-PTP בעצם מסנכרן את השעון של כרטיס הרשת, וכדי שנסנכרן את השעון של המכונה ממש, צריך שירוץ איזשהו דימון על המכונה, צריך לשים אותו באפיניטי הנכון כדי שהוא לא יפריע כמובן. הם עשו אותו מאוד בעד פרויקט וסבבה, ככה שהוא בעצם דורך על הסיסטם טיים באמצעות השעון שמתקבל מהכרטיס הרשת. ואז לכן יש לנו שעון מסנכרן בכל ה-SSM. עוד שאלות? כן, אז זה נכון, האמת שלא כל כך הרחבתי לסיפור של הריטרנסמישן שם, קצת פשוט כדי קצת לקשה פה את המימוש, אבל למעשה מה שחוזר מהדרייבר הוא כל הסנדים שנשלחו, ויש לו איזשהו חיווי על האם זה ריטרנסמישן, כאילו איזה מספר מסתיון בריטרנסמישן, ואז אתה יכול לבחור אם אתה מסתכל על הראשון או על האחרון או על הממוצע ביניהם או על איזשהו משהו. אז רק בסוף, בסוף של המימוש שאתה קובעת את זה, זה נכון, תודה טובה. כן.
latency של הפרופורט אתה מתכוון. כן. latency במוצר. כן. latency בטכנולוגיה. כן. אז היתרון היחסי של C++ במקרה הזה, קודם כל זה ש... בוא נתחיל רגע מהסוף. אנחנו כן שוקלים גם להשתמש בשפות אחרות. אין הרבה שפות שעומדות ביעדי ה-latency, ושאנחנו יודעים להבין בדיוק מה קורה עד רמת הביט ועד רמת הנאנו. אנחנו כן מתקשקשים לאחרונה קצת עם Rust, כדי לבדוק את זה, אבל CPP עדיין נותנת גם שקיפות עד רמת, אם אתה רוצה ממש להגיע לקרנל ולהבין מה קרה שם, אתה יכול יחסית בקלות להסתכל על כל הפלואו ולהבין מה קורה, וגם יש הרבה חשיבה לייצר פונקציות ספרייה שהן כן מאופטמות וכן... בסוף כן מצאנו את המשתמשים בסטנדרט. עם כל הסיבובים והנפנופי ידיים, בסוף זה STD כרונו, כן? עם עוד קצת התחכמות מסביב. אז כן, יש חשיבה, אבל C++ נותנת עדיין יתרון יחסי מאוד גדול בכל מי שחשוב לו הננו סקנד. עוד שאלות? טוב, תודה רבה לכולם.